אני מצלמת לכם את תיקי אושן המשודרגים שמחירם 540 שקלים. יש להם ידית כפולה מאור כפול, סוג של ביטנה כזאת של האור, מאוד רכים ונעימים. שימו לב לתפרים, יש את זה בג'ינג'י ואפור. ובחום. יש פה את הטיק טק, זה לא טיק טק, זה כזה מעין פין שנכנס לכאן, וזה הכיס, וגם מאחורה יש את אותו כיס. רציתי להראות לכם את תיק אושן החדש, שיש לו את הביטנה גם פה בכיסים. יש לו פה שני כיסים חיצוניים שאפשר להכניס אליהם טלפון, מפתחות, כל מה שדברים קטנים שרוצים בשליפה מהירה, שזה משני הצדדים. ועכשיו מה הוא מכיל? אוקיי, מכיל המון. אז הנה ארנק ואן גוך, והנה קלמר, אפור, ומחברת קטנה. טוב, אז אני מנסה להעביר לכם את הגוונים. יצאתי החוצה לצלם באור טבעי את ההבדל בין הוורוד הבוהק יותר לבין הוורוד פודרה. הוורוד פודרה יש לו גם כן מעין בז'יות כזו. אתם רואים? הנה, זה הגוון, זה הגוון. שניהם מאוד מאוד יפים. שניהם עולים 540. אחלה. אז כן, הוורוד הביר מתלכלך יותר מהר, ליותר... Boy, yeah.